רבותיי, לפני שלושה שבועות, שבועיים, שלוש, תוך ימי בין המצרים, בחור אחד נעלם. איפה הלך? הלך ליער. נכנס לתוך הבאר, באר עם חבל. טבל, עד מיום שישי הוא הלך לטבול, עד יום רביעי חיפשו אותו, לא מצאו אותו. איפה מצאו אותו? בסוף בתוך הבאר, מת. הוא ניסה לעלות חזרה, נקרא לו החבל, נשאר שם בתוך המים. מת. היה לו ביטחון גדול, הוא באמצע לב מדבר. אף אחד יכול לשמוע אותך שם, לא כלום. אני עם רבנו. שהוא רבנו? מה? הקדוש ברוך הוא לא יעזור לך פה. אתה לא מבין שנכנסת למקום? רבותיי, צריך לתקן את הטיפשות הזאת. זה הוללות, הוללות זה טיפשות. זה לא ביטחון. אנחנו צריכים לדעת שאנחנו צריכים ללכת בדרך ישרה, דרך אמיתית. לפני שנים היה זה מעבול אחד. ביום של הברית של הבן שלו הוא הרג את הבן שלו. אתם יודעים מה הוא עשה? הוא לקח אותו למקווה הארי לפני הברית והטביל אותו במקווה הארי. הילד מת במקום. אני בתוך בן אדם גדול, טובה במקווה הארי, אני עוד מעט מרגיש שפורחת הנשמה. מה אתה מטביל תינוק? הוא יותר טהור ממך, אבל ועוד מאה כמוך. אתה יודע איזה קדוש הוא נולד עכשיו? מה? מה השטויות האלה? מאיפה מביאים אותם? רק השם יודע. מטורפים! זה נקרא תורה? זה רצח! לזה קוראים תורה? לזה קוראים יראת שמיים? לזה קוראים מטורף? משוגעים! עושים שטויות, בלי התייעצות, בלי רבנים, כל אחד מבלבל את המוח. הלו! ככה לא חיים.